שיש לו X, הוא חושב שאוהבים אותו נגיד, ואתה רוצה לשכנע אותו שאם הוא יעשה משהו, אז יאהבו אותו. אתה אומר, אבל הוא כבר אוהב, לא, הוא כבר חושב שאוהבים אותו. לא, זה לא העניין, זה לא העניין. שמה? אז מה? המטרה שלי לא לשכנע אותו שאוהבים אותו. לא, אתה רוצה לשכנע אותו שאם הוא יעשה X, אז יאהבו אותו. אבל הוא אומר, אבל כבר אוהבים אותי. נכון. אז אני שואל מה חסר לו, זה לא חסר לו. חכה, אז מה עושים? אז מה עושים? אז מה עושים? יש כמה תשובות. דבר ראשון, אתה יכול לשכנע אותו שלא אוהבים אותו. דבר ראשון. דבר שני, אתה יכול לשכנע אותו, אם אתה לא מצליח לשכנע אותו שלא אוהבים אותו, אתה איתי? שכנע אותו שלא אוהבים אותו מספיק. לא, סליחה, זה לא נכון, לא, זה לא מסוח המדויק, לא. שכנע אותו שאוהבים אותו פחות מה שהוא חושב שאוהבים אותו. עוד פעם, אחד, שכנע אותו שלא אוהבים אותו. שתיים, שכנע אותו שאוהבים אותו פחות מה שהוא חושב שאוהבים אותו. שלוש, שכנע אותו שהוא צריך שאוהבו אותו יותר. כל שלוש וריאציות האלה, או לא אוהבים אותו, או אוהבים אותו פחות מה שהוא חושב שאוהבים אותו, או שהוא רוצה שאוהבו אותו יותר, דרך שלושתם יש לך נקודת תורפה. כן? או לידי שאתה אומר לו גם מה שיש לך אין לך, או לידי שאתה אומר לו גם מה שיש לך אין לך, או אין לך כמה שאתה חושב שיש לך, או אתה צריך יותר למה שיש לך. זה אחד. מילים אחרות יצרת חיסרון. דבר נוסף, בהנחה נגיד שאתה לא רוצה ללכת לכיוון הזה, לא רוצה, לא יכול, לא מעוניין, אוקיי? יש עוד אלטרנטיבה, תמצא, תיצור, תלך על חיסרון אחר. תלך על חיסרון אחר, אתה צריך לחפש חיסרון אחר. חיסרון יותר מחויב מזה? אין לך יותר מחויב, חיסרון אחר. לפעמים, למה אני אומר לך עליו דווקא חיסרון יותר מחויב? כי לפעמים יכול להיות שהחיסרון שאוהבים אותו זה חיסרון מאוד גדול, אבל בגלל שיש לו את זה, אז הוא לא מרגיש שזה חסר לו. אז פיק שתביא לו משהו אחר, אז הוא כבר ירצה את המשהו אחר. אתה מבין? לא. אתה שאלת, האם צריך, נגיד שמישהו יש לו חיסרון, האם צריך להביא לו חיסרון יותר גדול? אני אומר שלא תמיד. כי יכול להיות שמה שבאמת חסר לו זה שהוא רוצה שיאהבו אותו. אבל בגלל שכבר אוהבים אותו, אז הוא לא מרגיש שאוהבים אותו. זה לא חסר לו כי יש לו את זה. ולכן מספיק שתביא לו אפילו סתם איזה חיסרון שטותי, הוא יגיד, כן, כן, זה חסר לי. ואז יכול להיות שבגלל זה הוא אפילו יוותר על זה שיאהבו אותו, כי הוא לא זוכר שהוא רוצה את זה, כי כבר יש לו את זה. דבר נוסף, אתה צריך לנסות למצוא נקודת תורפה, הבנת? מקרון, הוא רוצה את השלמות. זה שאוהבים אותו, עדיין זה אין לו שלמות, אז הוא יצמד לכל דבר שחסר לו, שזה לא זה. מה שאתה אומר זה נכון, אבל לא אמרתי את זה בדיוק. אמרתי משהו, אמרתי לפעמים, אחד החסרונות בכך שיש לך את מה שאתה רוצה, זה שאתה שוכח שאתה רוצה את זה. שזה גם כן נקודת תורפה. אבל אדם שיש לו הרבה כסף. לפעמים אתה כבר שוכח שאתה רוצה כסף, אתה שוכח את ערך הכסף, ולכן מספיק שתביא לזה שטות קטנה, שהיא פחות חשובה מהכסף, הוא כן יגיד, כן, כן, זה חשוב. למרות שאם אומרים לו, או כסף או זה, הוא היה לוקח את הכסף. הוא רוצה לרצות? לא, כי כבר יש לו את הכסף, הוא כבר שכח שהוא רוצה את זה, הוא כבר מילא את הרצון. אז מה, אבל זה אומר רק שהוא שמח וטוב. אם הוא מאוד שמח, תקשיב טוב טוב, אם הוא מאוד שמח מכך שיש לו, זה אומר שהוא עדיין זוכר את האין לו. אז זה אומר שעדיין יש לו את התחושת חיסרון של האין לו. נכון. אז זאת אומרת, יפה, עכשיו, מה בעצם הגענו? הגענו לנקודת תורפה אחרת. שאם הוא מאוד רוצה שיאהבו אותו, אתה צריך לשאול מה אין לו. מה אין לו? אם נגיד הוא רוצה שיאהבו אותו והוא חושב שאוהבים אותו, אז מה אין לו? אין לו את הביטחון שזה ימשיכו לאהוב אותו. זאת אומרת שאיזה פחד יש לו? שאולי יפסיקו לאהוב אותו. חסר, אין לו את זה בלי תנאי, כי הוא יכול שחושב את זה בלי תנאי. לא. זה נכון, אבל אל תלך ישר לבלי תנאי. בפרט שאחר כך אתה רוצה אתה ליצור את אצלו התנאי בכלל. שאהבו אותו בתנאי שם משהו אחר. נכון? אז אני אומר, מה שחסר לו זה את הוודאות שתמיד המשיכו לאהוב אותו. נגיד. לא, אבל ולכן, לא, לא, ולכן, לא, ולכן, ויש פה עכשיו שתי נתיבים. נתיב אחד זה ולכן אתה צריך שלא יהיה אכפת לך אם יאהבו אותך או לא, או נתיב שלי, ולכן אתה צריך להיות בטוח שיאהבו אותך. עכשיו אם אתה הולך אלא לא אכפת לך, אז איך אתה נותן לו את זה? כי אז מה אתה קשור? ואם אתה אומר לו, לא, ואתה צריך להיות בטוח שהמשיכו לאהוב אותך, כן, אז אם תעשה את זה ודאי, המשיכו לאהוב אותך, זה כמו מישהו שיש לו כסף, אומרים לו, עכשיו אתה צריך לעשות ביטוח שיהיה המשיך להיות לך כסף. הוא אומר, אני כבר מרוויח, כבר יש לי הכל, אבל אתה בטוח שיהיה לך גם בעתיד, ואם תעשה תאונה, דרך זה כאילו מוצאים את הפרצה. אז זה למישהו שעדיין חווה חיסרון, כי הוא
עדיין... עכשיו, אם הוא לא חווה חיסרון שהוא רוצה שיאהבו אותו, אז זאת אומרת שתיצור את החיסרון מחדש, או על ידי שתיצור חיסרון אחר. עכשיו, יש עוד דבר שאתה יכול לעשות, עוד דבר, ברגע שנגיד שהוא חושב שאוהבים אותו, אתה צריך לקחת את אוהבים אותו, וליצור בתוך זה סוג של... סוגי אוהבים אותו. נגיד, הוא חושב שאוהבים אותו, תגיד לו, כן, אבל הם אוהבים אותך בגלל ש... ואם ככה וככה וככה, אז יאהבו אותך בגלל ש... וחשוב יותר, שאהבו אותך בגלל שככה ולא בגלל שככה. הנה, הם אוהבים אותך בגלל שהם חברי ילדות, לא בגלל שהם מעריכים אותך מספיק. אז כאילו אוהבו אותך באמת. אם תעשה ככה וככה, כן, אם תעשה ככה וככה, אהבו אותך באמת. נגיד, הם אוהבים אותך, אבל הם עוד מעט הולכים להתחתן. תחתנו, ישכחו אותך. הם אוהבים אותך, אבל הם אוהבים יותר את זה ואת זה. הם אוהבים אותך, אבל ככה וככה וככה וככה. אם ככה וככה, אז יאהבו אותך. שזה בעצם לבוש של תגרום לו לרצות שאהבו אותו יותר, ולהבין שבעצם לא אוהבים אותו מספיק, וכו' וכו'. זה שילוב של העניין. אז מה הייתה מהות התשובה בעצם? אני אתן למהות. כדי לגרום למישהו לעשות משהו, אתה צריך לשכנע אותו שהחיסרון שלו יתמלא, כאשר הוא יאמין, יעשה, יפעל בצורה שאתה רוצה. בהנחה שאתה רוצה לנווט אותו דרך חיסרון מסוים, ואתה חושב שהחיסרון הזה, הוא חושב שכבר יש לו את המילוי, בעצם אתה צריך להחזיר את החיסרון לחיים, או למצוא חיסרון אחר, או להגדיל את החיסרון. הבנו? עכשיו תודה, יותר טוב לקבל אנשים. אוקיי. הבנו? אתה הבנת? מה את הבנת? זה מסתעף לעוד מקום, כי כל מה שדיברנו נגיד בהתחלה זה מסתעף לעוד מקום. אפשר לקחת מה הוא רוצה והוא חושב שיש לו, וליצור לו תנאה, אם אתה רוצה שזה ימשיך ככה, אתה צריך להקפיד יותר על. אפילו ברמה כזאת, שזה נגיד מה שאמרתי לא קודם, לגבי המשכורת. אם אתה רוצה, תראו, מה הוא רוצה, זה הוא חושב שכבר יש לו, אבל הוא לא בטוח שימשיך להיות לו. זה להאיים עליו שזה יכול להיעלם. כן, כל מיני כאלה. כאילו לקחת את החיסרון ולמנף אותו לטובתך. כן, אבל גם לגרום לחיסרון לגדול. הבנו שמה צריך לשים לב? שאתה עושה את זה בצורה חכמה. איך אתה גורם לו לחשוב שהחיסרון, איך אתה מגדיל לו את החיסרון בלי שהוא ישים לב שאתה הגדל לו את החיסרון? שהוא להגיד, אתה נסה להגיד את החיסרון. שואל אותו, למה הוא מוכן? לא, יש דרכים מתוחכמות מסביב, אתה לוקח משל ונמשל ואתה מדבר על משהו אחר ומזה הוא מבין משהו ואז הוא מבין את זה, אז הוא מבין את זה. טוב, זה צריך הרבה ניסיון. צריך הרבה ניסיון וחוכמה. צריך יותר חוכמה משל ניסיון. מה למשל? אם יש לך חוכמה אתה לא צריך ניסיון, ואם יש לך ניסיון אתה תמיד זה יעבוד. מה הדוגמה? לדוגמה, בוא נלך כיוון. נגיד מה אתה רוצה לשכנע אותו ש... בוא נגיד אתה רוצה לשכנע אותו שלא אוהבים אותו מספיק. שלא אוהבים אותו בכלל. שים לב נגיד שאם אתה משכנע אותו שלא אוהבים אותו בכלל, אל תשכח שתכף אתה צריך לשכנע אותו, שאם הוא יעשה ככה וככה אז יאהבו אותו, ואתה יכול לגרום להיות סקפטי לגבי אם יש סיכוי שיאהבו אותו בכלל. צריך לשים לב שאתה תכף הולך לשכנע אותו בדבר הפוך, אבל אם ככה וככה, אז. ולפעמים אתה יותר מדי תשכנע אותו שלא אוהבים אותו, יכול להיות שהוא כבר ילך למחשבה שלו, כי אז אף פעם לא יאהבו אותי, אז אני כבר לא רוצה בכלל שיאהבו אותי, ואז אתה כבר איבד את המינוף. גם זה צריך לשים לב, כי יכול להיות אם אתה טעים עליו הפיתורים, הוא כבר כל כך יחזור הבית ויגיד טוב שיפטרו אותי, ואז בואו עשית עבודה יותר גרוע מקודם. צריך לשים לב לזה. בוא נהיה את הדוגמה, מה אתה נגיד רוצה לשכנע אותו? ש... שלא. ושאם הוא יעשה רק עם שלוש, אז יאהבו אותו. הוא מצמד אליי, אז... קודם כל אתה צריך לשאול את עצמך, שאלה תיגר. מה ההבדל בין להצמד אליך ולא להצמד אליך? לדוגמה, שים לב, עובדים מסודר. למה אם נגיד אם הוא יצמד אליך, מה נגיד זה יכול לתת ערך מוסף שהוא נצמד אליך ברמה העובדתית? מה זה לא שליצים? להיות איתו בקשר נניח. להצמד זה מילה כללית לכל מיני דברים. להיות חבר שלו. אם תהיה חבר שלו, יעברו אותך יותר, נגיד. אוקיי, אז למה אתה חושב שאם הוא יהיה חבר שלך, איזה יתרונות יש בלהיות חבר שלך? נגיד, אני מכיר הרבה אנשים, הרבה אנשים יראו אותו, הוא יחשף לאנשים. יפה, לדוגמה, אתה מכיר הרבה אנשים, הוא יהיה איתך, הרבה אנשים יכירו אותו ואז יבואו אותו יותר, נניח.
אוקיי, אז בעצם אנחנו רוצים לשכנע אותו. אנחנו רוצים לשכנע אותו שמה שיש היום, תראה, הרבה אנשים, לא הרבה אנשים, לא הרבה אנשים מכירים אותך. אתה, הם אוהבים אותך, אבל אתה יודע כמה אנשים לא מכירים אותך, אתה יודע כמה אנשים יוכלו להכיר אותך ולהעריך אותך. אתה יודע כמה אנשים אני מכיר? אתה יודע מה יקרה, כמה אנשים אני פוגש? כדאי לך לבוא לפגישות שאני נמצא שם. אתה הבנת מה אמרתי? אתה מתחיל מהסוף, אתה אומר, אתה בונה מלכודת, אתה אומר ככה, אתה נגיד אומר, מה אני יכול לתת לו שאין לו בלעדיי? יכול לתת נגיד להכיר אנשים? אוקיי, בוא ננסה להסביר לו שאהבה בלי שמכירים אותך מספיק אנשים זה לא מספיק טוב. נגיד, אתה יודע, אתה יודע כמה אנשים, נגיד שאתה איתי, אני תורא איזה זמר, אתה יודע כמה אנשים אוהבים אותו? אין מי שלא מכיר אותו. וואלה, זה שאוהבים אותך זה טוב, אבל אתה צריך שהרבה אנשים יאהבו אותך. תראה איזה כיף לו שהרבה אנשים אוהבים אותו. מה הוא ישר עושה במוח? השוואה. רגע, אותי הרבה אנשים אוהבים. אבל אתה יודע למה הוא מתאמץ כל כך הרבה? הוא כנראה מתאמץ כי הוא מבין שמה שחשוב זה שהרבה אנשים יאהבו אותך. או נגיד, אתה יודע למה בן אדם חשוב לו שיאהבו אותו? כי ככה, נגיד, הוא יכול, מה? משהו, וככל שיותר אנשים אוהבים אותך, ככה אתה יכול לעשות את זה יותר. וככה נגיד, לעצור לתנאי במוח, שככל שאוהבים אותך יותר אנשים, ככה המצב יותר טוב. ואז אתה נגיד אחר כך להגיד לו, ודרכי, אבל אני מכיר הרבה אנשים, וזה, וזה, בוא נפגיש אותך עם אנשים, בוא אולי תכיר קצת אנשים, בוא תכיר עוד אנשים, אולי בוא תצא מהאנשים שאתה מכיר לכיר עוד אנשים, וזה, לדוגמה. תן לו דוגמה, מה אתה רוצה לשכנע? תן דוגמה, מה עוד אתה יכול לתת לבן אדם? מה אני יכול לתת? כן, מה אתה יכול לתת? נגיד להכיר עוד אנשים, מה עוד? אני אתן לך דוגמה מה אתה יכול לתת. נגיד לדוגמה שלהיות חבר שלך נגיד זה יותר בעל ערך כי אתה כבן אדם יותר בעל ערך מהם. נגיד יש מלא אנשים שאוהבים אותך, בוא נתחיל מהפתחים לזה, יש מלא אנשים שאוהבים אותך אבל הם לא מודעים לעצמם. אז אתה לא אומר את זה ככה, אני מביא את הרעיון שעומד מאחורי מה שאתה הולך להגיד לו. נגיד, מה שחשוב זה שאנשים שאוהבים אותך זה אנשים שמודעים לעצמם, כי אם הם מודעים לעצמם והם אוהבים אותך, אז ההבה שלהם יותר אמיתית. אתה יודע, חשוב שאנשים שאוהבים אותך זה אנשים, נגיד, שאוהבים את עצמם. נגיד, סתם, אתה יודע, שאנשים שלא אוהבים את עצמם, אוהבים בן אדם, זה לא כלום, כי הם סתם, הם לא יודעים מה זה לאהוב. בן אדם בשביל לאהוב אחרים, הוא צריך לאהוב את עצמו. אז אתה מספר, הם לא אוהבים את עצמם, אני אוהב את עצמי, נכון, אז זה באמת רצוי שאתה תאהב אותו יותר ממה שהם אוהבו אותו. נגיד, סתם דוגמה, הבנת? תן אותה עכשיו דוגמה, תמציא דוגמה. תמציא דוגמה, נו. אני אעבד. תמציא דוגמה. אין לי דוגמה. אתה רוצה שאני אמציא לך דוגמה? אתה תמציא. מה, אני צריך להמציא לך דוגמאות? אל תמציא. מה הבא להמציא דוגמאות? מאוד פשוט, תביא עוד משהו שאתה לא כמוהם, יאללה, עוד משהו שאתה לא כמוהם. משהו שיש לך שאין להם, או משהו שאין לך שיש להם, שמעת? משהו שיש לך שאין להם, או משהו שאין לך שיש להם. כל דבר. כישרון. מה? כישרון. נגיד, אנשים מוכרים, אוקיי, כישרון נגיד. אוקיי, עכשיו אנחנו צריכים לשכנע אותו שאהבה יש לה ערך רק כאשר אדם מוכשר אוהב אותך. בונים את זה מסודר. אוקיי, עכשיו למה? בוא נחשב בהיגיון. איזה היגיון אפשר למצוא? שאהבה יש לה ערך כשאדם מוכשר אוהב אותך. תראה, אני אתן לך תשובה, לדוגמה. ממה, זה כישרון שכל. אז מה עדיף, אהבה עם שכל, אהבה בלי שכל, אהבה עם שכל. אתה יודע שאנשים שאוהבים אותך, אבל הם בכלל לא מבינים למה הם אוהבים אותך. זה אנשים שהם לא מפעילים את השכל, הם בכלל סתם כי הם רגילים לאהוב אותך. יש לעומת זאת אנשים, נגיד חכמים שאוהבים אותך, שהם מבינים למה הם אוהבים אותך. ואתה יודע, אנשים מוכשרים זה אנשים שמבינים דברים. ואתה יודע כמה אני מוכשר בזה ובזה, אם הוא מוכשר, זה אומר שיש לו שכל, אם יש לו שכל, אז זה אומר שאם הוא אוהב, אז הוא מבין למה הוא אוהב, אם הוא מבין למה הוא אוהב, זה הרבה יותר חשוב, ומישהו שסתם אין לו שכל, שאוהב אותך, כי זה לא אין איזשהו משמעות, כי זה יכול להיעלם מחר, בשנייה. הלאה, עוד אחד, נו. זה בחינם, דבר. לא יודע. מה יש לך שאין להם, או אין להם שיש...